ובכן נזכדה שמחו אמונו אלוהינו על ישראל עמכו ועל ירושלים עירכו ועל ציון משכן כבודכו ועל מלכוס בית דוד משיחכו ועל מכונו ויכולך ובכן תן פחדך אמונו אלוהינו על כל מעשך וימוסך על כל מה שברוסו ויראוך כל המעשים וישתחוו לפניך כל הברואים ויעשו חולם הגודו אחוז לעשות רצונך בלבו שולם כמו שהודענו אמונו אלוהינו שהשלטון שהשלטון כמו שהודענו אמונו אלוהינו שהשלטון לפניך עוז בידך וגבורו במינך ושמך נוירו על כל מה שברוסו ובכן תן כבוד אמונו לעמך תן לו לגרייך וסקבות אויבו לדורשך ופיסחון פה למייחלים אלוך שמחו לירצך ואי בסוסון לירך וצמיח אז קרן לדוד עבדך וריח הסנל בן ישי משיחך במהרו ויומנו ובכן צדיקים יראו וישמחו וישורים יעלוזו וחסידים ברינו יוגילו ואוי לא סוד תקפוץ פיו וכוי לא רישו כולו כיושון תכלה כי סביר ממשלס זודון מן הורץ ושמלוך אתו אמונו לבדך על כל מעשך ביער ציון משכן כבודך ובירושלים עיר קודשך ככוסו בדברי קודשך עם מלוך אמונו אלוהינו מלוי העיר ציון לדור ודור הללויה קודוי שעתו ונוי ראש שמחו וין אלוה מבעל עודכו ככוסו ויגבה מוינו את צבוס במשפוט ואוי לקודוש נקדש בצדוקו ברוך עתו אמונו המלך הקדוש עתו וחרתנו מכל עמים אוהבתו ועשונו ורוציסו בונו ורוממתנו מכל הלשונות וקידשתנו במצווי שכו וקירבתנו מלכנו לבוא דוסכו ושמחו הגדול והקדוש עולנו קורוסו ותיתן לנו אמונו אלוהינו ביבו אסיו עם הכיפורים הזה למחילו ולסליחו ולחפו ולמחול בו אס כל אבוי נויסנו מקרו קודש זכר לציאס מצרויים אלוהינו ואלוהי אבויסנו
יעלה ויבוא ויגיע, וירואה וירוצה, וישומע ויפוקד וזוכר זיכרוננו וגדוננו וזיכרון אבויסנו, וזיכרון משה בן דוד עבדך, וזיכרון ירושלים עיר קודשך, וזיכרון כל עמך בית ישראל לפניך, לפני תולדתו ולכן ולחסד ולרחמים, לחיים ולשלום ביום הכיפורים הזה. זוכנו אמונו אלוהינו בו לטויבו, ופוקדנו בו לברוכו, ויושיינו בו לחיים. ובדבר ישועו ורחמים, חוס וכוננו ורחם עלינו ויושיינו, כי אלך עינינו, כי אל מלך חנון ורחומותו.